היי, ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו, פאוור קאפל, זוגיות, עסקים ומה שביניהם. היום בפרק אנחנו הולכים לדבר איך מצליחים לשלב בין זוגיות ועסקים. פתיח ומתחילים. אז היי, נעים להכיר, לי קוראים יוסף אלון, אני מטפל תנועתי ומנטלי שעוזר לגברים ונשים להשיג את הזוגיות שנכונה להם, והמייסד של המרכז להעצמה אישית דרך תנועה וריקוד. ואני ליאת עטלי אלון, מומחית לקידום באינסטגרם, דרך חשיפה אותנטית וחיבור לרגש. אז לשמחתי, את גם אשתי. נכון. ומה שמיוחד בפודקאסט הזה, שבאמת יהיה לנו את המקום גם לחוות את הזמן איכות בינינו, אבל גם באמת לשתף את היכולת שלנו לשלב בין עסקים לזוגיות. אז חשוב לי להגיד לך ולכל מי שמאזין וצופה בנו, בתור בן אדם מאוד קרייריסט ומאוד וורקוהוליק, אצלי בראש לפני מלא שנים היה שאי אפשר לשלב בין השניים. זאת אומרת שאחד עולה על השני, ואם אני אהיה כל כולי בזוגיות, אז משהו בעסקים ירד, ואם אני אהיה כל כולי בעסקים, לא יהיה זוגיות. לשמחתי, הצלחתי לראות שאפשר אחרת, אבל תמיד מעניין אותי איך, לפי דעתך, אפשר לחבר זוגיות ועסקים. אז קודם כל גם אני אגיד שגם אני קרייריסטית וורקוהולית, והתחתנתי, כפי שאתה יודע. עם מי? שתפי אותי. בגיל יחסית מאוחר. מהסיבה שהיה חשוב לי קודם כל לדאוג לקריירה שלי, והרבה מאוד פעמים זוגיות הפריעה לדבר הזה. אבל בשלב מסוים בחיים, כשרוצים ככה יותר להתבסס, ודבר נמצאים במקום טוב בעבודה, אז רוצים כבר לשלב את הזוגיות פנימה. ואחד הדברים שהיה לי מאוד מאוד חשוב, זה שגם הבן זוג שלי יהיה קרייריסט, יהיה לו את הפשן הזה לפעול, להשפיע, ואתה בדיוק אחד כזה. איזה כיף. אז נכון שהיה קצת קושי בהתחלה, אפשר להגיד. איזה קושי? אוקיי, אז אתה היית שחקן במשרה מלאה, אני הייתי מפיקה במשרה סופר מלאה, ולא הכי מצאנו זמן להיפגש. ואמרתי לעצמי, אוקיי, ואני יודעת שגם אתה אמרת את זה לעצמך, אוקיי, אם זה ככה, אז אולי נוותר על זה. פה אתה עכשיו תגיד מה אתה חושב על זה, כי מה אתה אומר נגיד לזוגות שאתה מדריך, שאתה מלווה, או לא לזוגות, לרווקים והרווקות שמחפשים זוגיות, מה אתה אומר להם במקרה הזה? כי אני יודעת מה קרה בינינו ותכף נדבר על זה, אבל... אז אני אומר, א' מהמקום שלי, בגלל שבזכותנו הבנתי שזה שטויות במיץ עגבניות, כי להפך, כשאתה בזוגיות טובה, יש לך יותר אנרגיה ויותר יכולת להצליח בעסק בפחות זמן, כי אתה רוצה לתקתק את העסק יותר מהר, כי יש למה לחזור הביתה, כי אתה מרגיש שם מילוי. מה שאני אומר להם זה שחייבים למצוא בלוז זמן לזוגיות, זמן לדייט. מה שאני תמיד ממליץ לרווקים והרווקות שמגיעים אליי, שבאמת וורקוהוליקים ושהם מכורים לעבודה, שההרגל החדש יהיה להכניס ליומן זמן לזוגיות, זמן לדייטים, כי המוח מכור להרגלים, ואם לא נמלא את היומן בצורה אחרת, לא יהיה זמן לדייטים, המוח לא ייתן את זה. אז איתנו, מה שקרה לי, זה שאני שברתי את הרגל. ואז היקום, או האלוהים, ככה שיחק פה לטובתנו, שאמר, חודשיים אסור לך לרקוד, אסור לך לעמוד, אתה צריך לנוח. הוא עצר אותך בשביל... הוא עצר אותי. ממש מישהו אמר לי, למה דווקא נשברה לך הרגל? על כל איבר, זה לשבור הרגל. זאת אומרת, ההרגל שלך היה ממש לא טוב, ואם אני לא טועה, גם זה היה רגל שמאל, כדי להתחיל תקופה חדשה עם רגל ימין, וממש לקחתי את זה. ולשמחתי, אני הכי כן, אם לא, יכול להיות שלא היינו פה היום, אם לא הייתי שובר את הרגל. נכון, לגמרי. יפה הדימוי הזה שעשית, אהבתי. אז זה פעם ראשונה שאני שומעת את זה ממך. באמת? ממש ממש יפה. כן? כן. אני יכולה להגיד לך שלי היה חשוב למצוא בן זוג שיהיו לו שאיפות, שיהיה לו אופק, שיהיה לו חזון, שהוא ירצה להצליח בכוחות עצמו. לא חשבתי שאני אצא עם שחקן. אבל... עובדה שאת כבר לא יוצאת עם שחקן. בדיוק. אבל זיהיתי בך משהו אחר, זיהיתי בך יזמות. ראיתי שאתה רוצה להתפתח ואתה רוצה להתקדם.
עכשיו, בוא נשים את זה רגע על השולחן. מבחינת טייפקאסט, אני בטוחה שאני לא הייתי הטייפקאסט שלך ואתה לא הטייפקאסט שלי. מסכים. אבל היה פה משהו שמאוד התחבר. זאת אומרת, מבחינת המטרות המשותפות שלנו ומבחינת כל מה שרצינו להשיג ביחד, פתאום זה נהפך להיות כאילו מבן אדם אחד שהוא כאילו חצי שמחפש את הצד השני שלו למשהו שלם. באמת למשהו שלם ועגול. ולשאלת הרבה מאוד אנשים, איך אנחנו משלבים בין הזוגיות שלנו לעסקים, אז צריך לעשות כל מיני פשרות, ובזוגיות זה משהו שהוא must בעיניי. צריך המון פרגון הדדי. צריך לקבל אחד את השני ולאפשר אחד לשני להתפתח. יש הרבה זוגות זה לא קורה אצלם. שאין תמיכה, שמבחינתם העבודה זה עוד בת זוג שגוזלת, כאילו. לא רק זה, שרק צד אחד, לא רק זה, זה שרק צד אחד נגיד מתפתח והצד השני רק תומך. או שצד אחד רוצה להתפתח והצד השני דווקא לא תומך בזה. זאת אומרת, למה רק אתה? אוקיי? אצלנו, זה מה שאני באמת רוצה להעביר לצופים שלנו, שאנחנו יודעים למצוא את האמצע, ואני רוצה להגיד, זה אפשרי לגמרי. לא תמיד זה קל. ולא תמיד באמת מוצאים את המינון הנכון לזוגיות. לפעמים העסק משתלט על הדבר הזה. אבל הפתרון זה תקשורת. כי אתה ואני, אנחנו מדברים על הדברים כל הזמן. אם פתאום אנחנו מרגישים שיש תקופות יותר לחוצות, תקופות שאנחנו פחות משקיעים בעצמנו בתור זוג, תקופות שאנחנו פחות משקיעים בבית, או חלילה בילדה אנחנו תמיד משקיעים, אבל לפעמים כן, זה גם גוזל... פחות זמן משפחתי. כן, כאילו, פחות זמן משפחתי. ששלושתנו ביחד. בדיוק. וזה הופך להיות משימתי. זאת אומרת, אתה תוריד את הכלב, אני אקלח את הילדה. אתה תשכיב אותה לישון, אני אארגן אותה בבוקר. וזולגים עד לשעות הקטנות של הלילה, כל אחד במשרד שלו, כי יש לנו 2 משרדים בבית. וכן, לפעמים זה כאילו גוזל לנו המון זמן מהזמן זוגיות שלנו. אבל באמת הפתרון הוא תקשורת, ורגע לעצור ולהבין שהחיים רצים קדימה. החיים לגמרי רצים קדימה. ואנחנו צעירים ויפים. מאוד. ואם אנחנו לא ננצל היום את הזמן הזה, ויש לנו ילדה אחת, ותודה לאל, יש לנו סוללת משפחה שיכולה ככה לעזור לנו. הזמן הזה לא יחזור. הזמן הזוגיות הזה לא יחזור. והתקשורת שלנו היא כל כך טובה. והדברים שאנחנו עושים ביחד הם כל כך מעניינים, וכל כך כיפים, וכל כך מלאי פרגון. עובדים ביחד. כן, יש לנו מטרות דומות. משותפות. זאת אומרת, כל אחד מפרגן אם אני פתאום מגיע לסדנאות שלך, להעביר את הסדנאות תנועה שלי, או שאת עוזרת לי עם יצירת התוכן ועם הצילומים, שאני מראה לך סרטונים, ואת אומרת, לא, ככה תעשה את זה אחרת. זאת אומרת, מה שגם כיף לנו, שיש לנו את אותם תחומי עניין. נכון. וגם כל אחד מאיתנו יכול לעזור אחד לשני, כי יש זוגות שאת יודעת, האישה מראה לגבר את מה שנגיד את עושה, והוא כזה, אין לי מושג איך לעזור ואיך לתמוך. אז אני כן חושב, וזה נגיד טיפ למי שככה מחפש זוגיות, שתמיד אומרים לי, וואי, דייט ראשון לא רוצה שיהיה כבד. אז זה לא עניין של כבד, אבל כן לשאול, ואני חושב שזה היה אפילו בדייט הראשון ששאלתי אותך, איפה את רואה את עצמך עוד 5 שנים? זאת אומרת, שזו שאלה שיכולה להיות כזה, מה? על מה אתה מדבר? כאילו, מה עכשיו אתה מחביא את האווירה? אבל היה חשוב שבאמת האישה שאני הולך להכיר, יהיה לה את הפשן הזה, יהיה לה את הרצון, שיהיה לה את הדרייב הזה, כמו שאת אמרת. אני לא בטוחה שאני מסכימה שצריך לשאול את זה בדייט ראשון. השיחה בינינו הייתה מאוד פתוחה, מאוד מחוברת, כי גם באנו מאותו תחום, ובתיאטרון, והכל פתוח. אני כן חושבת שלא צריך לשפוט בדייט הראשון. צריך לצאת לכמה דייטים, אני בטוחה שאתה מסכים איתי. חוק 3 דייטים, אצלי זה חוק 3 דייטים. חוק 3 דייטים, סבבה. אבל כן לזהות בצד השני, האם
יש שם מטרות, האם יש שם שאיפות, או אוקיי, אני כרגע נמצא במצב שאני נמצא בו, נוח לי, או מצב שאני נמצאת בו, נוח לי, ולא יודעת, אולי יהיה לי, אולי לא יהיה לי רצון להתפתח. בן אדם צריך לדעת מההתחלה שאם הוא נכנס למערכת יחסים, הוא נכנס לתוך מערך שלם של חיים שאמורים להתפתח, להוציא אותנו מאזור הנוחות, להפוך אותנו לאנשים טובים יותר. ואם אנחנו לא מזהים את זה מההתחלה, אז יש פה איזה חוסר, הנה איזה טיפ לחבר'ה שלך. כן, דברי. יש כאן איזשהו, אם אנחנו לא באמת מוציאים את עצמנו החוצה, אנחנו נדבר גם בהמשך על כל מה שקשור לחשיפה ואותנטיות. אבל אם אנחנו לא מוציאים החוצה באמת את הרצונות שלנו, את הדברים שלנו, אז הצד השני לא יכול לקבל עלינו את המידע שמאוד מאוד חשוב לו לקבל בתור התחלה בבן זוג שהוא מחפש. אז כן, גם לספר מה השאיפות שלנו, וגם לספר איפה אנחנו רואים את עצמנו בעוד 5 שנים, ממש. אפילו אם לא שואלים אותנו. ובאמת להוביל את זה למקום של, וואלה, זה בן אדם, זה מה שקרה לי איתך. אמרתי, וואו, סוף סוף. מה? שתפי אותי, אני רוצה לדעת. אמרתי, סוף סוף, יש פה בן אדם שהוא לא מקובע רק על דבר אחד, אין, אני שחקן ואני לא מסתכל ימינה שמאלה. לא, למדת טיפול בתנועה, התפתחת, ומצאתי קווים מאוד מאוד דומים. גם אני הייתי שחקנית. ויצאתי החוצה ועבדתי בתור שחקנית פה ושם, ואחר כך הייתי מפיקה, אבל היה לי גם מאוד חשוב ללכת וללמוד, גם לפתח את עצמי, הוראת תיאטרון, ללמוד, גם אם זה לא ללכת לעשות תואר, שזה לא מה שחשוב היום, אבל כן, קצת יותר גם בפן הרוחני לחדד את עצמי, ויותר בפן של המיינדסט ושל התת מודע, ואיך להתפתח עם כל הדבר הזה ולהפוך לבן אדם יותר שלם, יותר מפותח, ואצלך מצאתי את זה גם בכל ההוויה שלך, בכל מה שאתה עושה, בכל מה שאתה רוצה להשיג. אז לא סתם אנחנו מדברים עכשיו ואני מחמיאה לך, אני באמת רוצה להגיד לקהל שלך כרגע, כי אני לא מטפלת ברווקים רווקות, אולי כן, אבל בעניין אחר, שאל תפחדו גם להגיד מה השאיפות שלכם. יכול להיות שהשאיפות שלכם לא יתאימו לצד השני. ממש. אז זה לא מתאים. אני יכול להגיד לך למקום שלי, בתור שאני גבר לא טיפוסי, נכון. ואני מאוד גאה בזה היום. זאת אומרת שהיה לי חשוב אם פעם הייתי מסתיר מול בנות, שאני שחקן, או שהייתי מסתיר, עוד שחקן עוד איכשהו קיבלתי כבר, אבל לא הייתי מדבר בכלל על הטיפול בתנועה, כי זה היה נראה לי כזה נישה למה להיכנס. שהיה לי חשוב כשיצאנו, שאת באה לסדנה שלי, ותראי אותי, זוכרת עם מאיה. לראות, ורציתי לראות איך את מגיבה, כי this is me, זה מה שאני, זה מה שאני אוהב לעשות, וחשוב לי שאשתי לעתיד, או בת הזוג שלי, תפרגן ותכבד. היא לאו דווקא חייבת לעשות את זה. אבל לפחות שתסתכל, זאת אומרת, זה לא, אני חיפשתי את האחת שתבוא איתי לכל סדנה, ובוא נרקוד, לא. יכול להיות שהרבה בנות פה עכשיו כזה, ניפצתי להם איזה, שאנחנו כזה כל הזמן רוקדים, לא. אבל שאת מכבדת את זה, ואם אני עושה את זה, את יודעת שזה, this is my thing, זה הכלי שלי, דברו על זה, כלומר, גם בדייטים, דברו על זה, על השאיפות שלכם ועל החלומות שלכם, ואני יכול להגיד גם עלייך, שגם כשפגשתי אותך שהיית מנהלת הצגות, אז כמו שאמרת קודם, לא לשפוט בן אדם, ראיתי כבר אז שזה לא איפה שאת רוצה להישאר. אמרת, אני רוצה כבר לנהל, והנה עובדה אחרי חודשיים שיצאנו, פתאום כבר היית בטייטל החדש שלך. אז אני חושב, כדי שככה נמקד את המקום, איך אפשר באמת להצליח זוגיות ועסקים, קודם כל, שלבדוק שהזוגיות שלכם, שאתם על אותו גל. וגם, אם עכשיו מישהו וורקוליק ומישהי פחות, אז שהיא יודעת למה היא נכנסה. זאת אומרת, שלא כזה, אבל אתה לא מתייחס אליי, אתה לא מתייחס אליי. כלומר, הכרת אותי ככה, אני לא יכול להשתנות, אני רוצה להשתנות, אבל אם ככה הכרת אותי, אז את צריכה, כאילו שנינו צריכים למצוא את הדרך, איך שזה לא הופך להיות המתחרה. זאת אומרת, אנחנו חייבים למצוא את האיזון הזה בין עסקים לזוגיות. אני אגיד עוד משהו. אולי אני נפץ פה כמה מיתוסים. נפסי. לפעמים, כשאנחנו כבר נמצאים בתוך זוגיות, ואנחנו כבר כאילו באיזה רוטינה, באיזושהי שגרה, אז אנחנו מתחילים כאילו לקבל דברים כמובנים מאליהם. ולחפש איפה אנחנו צודקים בתוך המערכת יחסים. כשזה קשור בכלל לעסקים, אז
בעל עסק צריך לקבל המון פרגון על העשייה שלו. לפעמים גם אני בכל אופן, טעיתי במקום הזה של, אני לא רוצה להשתמש במילה קשה, אבל כאילו, תעצור, אוקיי? כאילו לחבות אותך קצת, זאת מילה מתאימה. לחבות אותך. מספיק לרקוד, די, זה משגע אותי, אני רוצה שקט. וכשאתה נכנס לתוך בית, קודם כל תקבל את הקיים, ואל תנסה לשנות אותו, אוקיי? אם כבר תנסה לשנות את עצמך. אבל כן אני רוצה להגיד משהו מאוד מאוד חשוב, ואני אומרת את זה גם לך. אתה היום כבר יודע את זה יותר, אבל אני אגיד לך, לי היה מאוד מאוד חשוב שהעבודה לא תיכנס הביתה, כאילו, אם אתה מדריך בחוץ, אם אתה רוקד כל היום, בוא, כשאתה נכנס הביתה, תרפה מזה שנייה. בוא תהיה רק בעלי. ונורא נורא ניסיתי לשנות את זה אצלך. מאוד מאוד ניסיתי לשנות את זה אצלך. והיה לך קשה, זה הרגיש לך בשלב מסוים, שאני פשוט מחבא אותך. את השמחת חיים שלך, אבל זה לא זה. זה המקום הזה שאני הייתי צריכה, רגע, בוא נהיה רק בני זוג. בוא נהיה רק נשואים טריים. בוא נהיה רק הורים טריים לילדה. רק זה. בלי. היום, שאנחנו שנינו נמצאים במקום מאוד מאוד בטוח, שאתה בטוח במקום שלך, שאני בטוחה במקום שלי, שאנחנו מפרגנים אחד לשני שיא להצלחה, אז כן. אז כל אחד יודע להוציא גם את העבודה בבית, במינונים, לפעמים אנחנו מפריזים קצת, אבל עד הגבול שכאילו אנחנו רואים שזה באמת כבר מפריע לבן אדם השני. זהו. אז אם אנחנו נפשט את זה לכלים של אותם זוגות, דבר ראשון פרגון. אם אנחנו רוצים להצליח בעסקים וזוגיות, כי אם לא טוב לנו בזוגיות, אנחנו אותו בן אדם. זאת אומרת, זה ישפיע גם לעסקים, כי אתה לא תהיה מרוכז, אתה תהיה בבלגנים בראש, איך אני פותר את מה שקורה בבית. אז קודם כל פרגון ולתקשר. וממקום של כבר כלי שחשוב לי להגיד, לא לתקשר מלהתלונן, כי אף אחד לא אוהב שמתלוננים עליו. או לבקר. זה להגיד, איך בא לי, איך אני משתוקק ליותר זמן איכות איתך, ולא, למה אנחנו לא נפגשים? כי זה גם גורם למפח נפש, וגם כזה, מה, כן, אני בעבודה, אני מפתחת עסק, מה אתה רוצה? זאת אומרת, ממש למצוא את המילים הנכונות והמקרבות, איך בא לי יותר זמן איכות ביחד? אני מתגעגע אלייך, בא לי שנקבע דברים, וגם להפך, אם יש יותר מדי זמן זוגי וזה משפיע על העסק, להגיד, יפה שלי, אני ממש עכשיו לפני איזה פרויקט חשוב, אני צריך שבשבוע-שבועיים הקרובים נבין שאני אהיה קצת פחות, לשם שיהיה לי את השפע ואת הכסף כדי שנוכל להיות ברוגע. אני אתן עוד טיפ. צריך לסדר לוז. ממש. חד משמעית. כל אחד לפנות את הזמן שלו, כדי להשקיע בעסק שלו. שהמטלות של הבית לא יגזלו מהזמן של העבודה. שלא נפיל אשמה אחד על השני, אתה עושה יותר, אני עושה יותר, אתה עושה פחות. אני כל הזמן צריכה להיקרא גם בין זה קורה הרבה. לנשים. מה? עם הבית? עם הבית, כן. אנחנו עובדים מהבית. אתה עובד גם בסטודיו בחוץ. אני בעיקר עובדת מהבית, חוץ מימי צילום שאני יוצאת החוצה. ואז אני נמצאת בבית ואני מרגישה שאני גם דואגת לבית, גם דואגת לכלב, גם דואגת לילדה, וגם צריכה לעבוד ולדאוג לעסק. אז לפעמים, כשאני כבר מגיעה לכזה מוצפת עד לפה, זה כבר הופך להיות איזושהי הצפה רגשית, שהיא יוצאת עליך. כי על מי אני יוצא את זה? על הקיר, על הילדה, על הכלב? יוצא עליך. צריך לדעת לקבל את הדברים האלה, וכאילו, לפעמים גם לתת לצד השני לפרוק רגע. חובה. ואז להגיד, אוקיי, במקום להיכנס, וזה מה שאני אוהבת אצלנו, במקום להיכנס לאיזושהי מריבה בעניין, בוא נשב שנייה, בוא רגע נפרק את זה לגורמים, בוא נדבר על זה, ובוא נמצא פתרונות. נכון. והדבר הכי חשוב, זה שכשאנחנו קובעים את הלוז הזה, אז לקבוע
זמן זוגי בתוך הלוז. נכון? גם אם זה לא נשמע עכשיו הכי רומנטי והכי זה, שוב, כל אחד מהצופים איפה שהוא נמצא בסטטוס שלו, רווק, גרוש, כל אחד זה, אבל אם כבר החלטת להכניס זוגיות, והתחלת קשר, לקבוע מראש, כדי שזה יהיה ככה מקובע. כשהכרנו, אז אני הייתי כבר עצמאי, גם כשחקן, גם כמטפל, ואת היית שכירה בתפקיד מאוד נחשב. היה לך את הפחד של פתאום להפוך להיות עצמאית, אחרי שהיית רגילה כל השנים להיות שכירה? בטח. קודם כל, נמנעתי מזה, ממש ברחתי מזה כל החיים שלי, ואני החלטתי להפוך לעצמאית אחרי שלירי נולדה. זה לעזוב מקום עבודה בטוח, עם משכורת טובה, עם תנאים מעולים. עם סטטוס, עם הכל, מי את? הכל. היה לי כבר שם, וכבר... הרגליים היו מבוססות מאוד מאוד חזק בתוך המקום שבו עבדתי. ופתאום לצאת, ודווקא בקורונה, אחרי לידה, להגיד, אוקיי, פה אני עושה את הצעד, פחד אלוהים. כמו שאומרים, פחד אלוהים נשמור, כן, אז אז מה גרם לך בסופו של דבר לעשות את זה? קודם כל אתה מאוד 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 פרגנת והאכלת אותי ובאמת דחפת אותי להגשים את החלומות שלי. כאילו תמיד הייתי, אף פעם לא אהבתי בוסים על הראש, אף פעם. זה היה לי עם זה אישו רציני. אני לא יכולה שאומרים לי מה עושים, מה לעשות, לא מה עושים. לא יכולה שנותנים לי הוראות. אני ראש גדול, אני באמת החשיבה שלי חשיבה, לא יכולה שיגידו לי, את צריכה לעשות את זה ואת זה ואת זה, ובמיוחד שנותנים לי משימות מטומטמות. בדיוק. וכן, היה לי פחד. אמרתי, מה עכשיו אנחנו הורים, אתה עצמאי, אני עצמאית, איך נסתדר? וגם עד שעסק מתניע. אבל אין, אתה עמדת שם כמו עמוד איתן, שנתן לי גב מטורף, דחף אותי קדימה. אתה לא עצרת אותי לשנייה. את רוצה את הקורס הזה? תקחי את הקורס הזה. את רוצה לפרסם את זה? בואי נעשה פרסום ממומן. את רוצה לקנות את הדבר הזה בשביל זה? בואי נעשה את זה. קנית לך רינג. מה לא? כאילו, קחי תוכנית ליווי, קחי תוכנית עסקית, קחי זה, קחי פה. עכשיו, אני לא אומרת שכולם יכולים לעשות את הדבר הזה. נכון. אנחנו היינו בסוג של תקופה כזאת שכן, אנחנו יכולנו לאפשר לעצמנו. אבל זה בכלל לא משנה. כי בסופו של דבר הייתי משיגה את מה שאני רוצה, רק בגלל שנתת לי קרקע מאוד פוריה לצמיחה. ואני חושבת שגם הפוך, כל פעם שאתה רצית להתקדם, כל פעם שאתה רצית לקחת איזה תוכנית שגם עלתה המון כסף וגם גזלה ממך המון זמן, שכאילו הייתי ברור מעדיפה שתהיה איתי ותטפל בלירי, ואמרתי לך, לך על זה. נכון. עד כדי כך שנסעת לסמינר עסקים בחול. נכון. לא, אז דבר ראשון, תודה על זה. וזה גם הביא אותי לאיפה שאני היום מבחינת הסטטוס והמודעות, אבל לפני הכל אני רוצה להגיד לך שלפני שבכלל לירי נולדה, שאני תמיד רציתי לעשות קורס דיגיטלי, ותמיד כזה דחיתי את זה, שאמרת, יוסף, אתה אבא עוד חודשיים, עכשיו אנחנו כותבים, אני כותבת, אני מסדרת, אתה מדבר מלא תוכן, אני לא מבינה שום דבר, בוא נסדר את הכל כדי שזה יהיה מסודר, ובזכותך יצא הקורס הדיגיטלי הראשון שלי, ממש פתחתי את הסנונית הראשונה, שפתאום אמרתי, איזה כיף שיש לך אותי, שיש לי אותך, שיש לנו אותנו, כדי שזה יקרה. ומי כמוני ראה שכמה כיף לי וכמה פשן זה עושה לי לחזור הביתה עם איזה סיפוק. ואמרתי, אני רוצה שאשתי תהיה מסופקת. לא הגיוני שאת חוזרת מהעבודה, לא נהנית, לא מרוצה, גם אם זה מלא כסף. ואז זה משפיע עליי כבעל, משפיע על לירי, ואמרתי, אני רוצה אימא מאושרת, אישה מאושרת, גם בגלל שאת כל כך כישרונית, שלא נתתי בכלל לפחדים שלך להיכנס, כדי שתעשי את מה שאת עושה היום. נכון, לגמרי דחפת אותי לשם, לגמרי היית שם בשבילי, ובאמת, באמת, באמת, שאני לא חושבת שהיה לי את האומץ לעשות את הצעד הזה בלעדיך. לא הייתי עושה את זה. הייתי ממשיכה לסבול, הייתי ממשיכה לעבוד בעבודה שאולי אהבתי, אבל סבלתי בה. ועבדתי שעות שהן לא שעות. לאמא זה ממש לא היה מתאים. וכן, אתה באמת דחפת אותי לזה, ואתה נתת לי את ההזדמנות לפרוץ עם עצמי קדימה. ולעשות את זה. וזה מה שאת גם עושה עם הלקוחות שלך. זאת אומרת,
אנשים חושבים שגם אנחנו עכשיו כזה קל לנו להצטלם, כי אולי היינו שחקנים, בואי, שחקנים הכי אוכלים סרטים על עצמם, על איך שהם נראים, וקשה להם באמת להביא את עצמם. וגם במקום הזה של, כשאת פתאום התחלת להתאהב במצלמה, כי היינו שחקנים של במה, להתאהב במצלמה, זה מה שאת עכשיו... מה שלקח לי המון המון זמן. זה מה שפתאום את מלמדת כל כך הרבה נשים, וזה הסיבה גם הן מתחברות אלייך, כי את מביאה את זה במקום אותנטי, אני מבינה איפה אתן נמצאות. כלומר, הייתי שם. ואם אתם מתחברתם אליי, ואני עכשיו יכולה כאילו, לחנוך אתכם, זאת הסיבה, כי אני הייתי שם. לגמרי. אז אני רוצה להגיד לך תודה. באהבה? בתור בעלי היקר, שמפרגן לי ותומך בי, ונותן לי גב. וכן, כשאני לא אימא ולא בעלת עסק, אלא רק בת זוג, שהיא בת זוג של בעל עסק, אז גם אני נותנת לך שם את כל התמיכה ואת כל החופש לפתח את עצמך ולגדול ולצמוח, ובאופן אישי אני אגיד לך שאני חושבת שאתה עילוי במה שאתה עושה. ואני חושבת שהמתנות שאתה נותן ללקוחות שלך, זה משהו שהם לא יכולים לקבל בשום מקום. ואני גאה לראות אותך ככה, במקום הזה. גם אם אני לא תמיד מפרגנת, וגם אם אני לא תמיד אומרת את זה בקול רם. לא, תמיד מפרגנת, את לא תמיד אומרת. אני לא תמיד אומרת את זה בקול רם, נכון. כי אני לא בן אדם כזה, אבל אתה כבר יודע. אני צריכה להגיד את זה יותר, כן. אבל אני אומרת לך, אני חושבת שבאמת, אין מישהו כמוך בארץ, שאני מכירה, שמביא לתוצאות כאלה מטורפות, ומלמד על זוגיות, ואני יכולה להגיד לך שאתה לימדת אותי המון על זוגיות. וואו. כן? ובגלל זה אני מאוד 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 שמחה לשלב איתך גם את הזוגיות שלנו וגם את העסקים שלנו. אז א', תודה, ואני יכולה להגיד לך עוד דבר שצריך פרגון משני הצדדים. זאת אומרת, בקורונה, שפתאום היה את הזמן הזה שפתאום כל ההצגות נמחקו, כלומר, כל השחקן שבי מובטל, והיה את המקום הזה של אוקיי, אני מטפל, זה או שעכשיו אני מנסה להציל את השחקן שבי, או להגיד אני מטפל, זה עושה לי אושר, בוא ניתן בפול, אבל איך עושים את זה, איך מביאים את זה למצב שזה יהיה capacity של 100%. התחברתי לאיזה מישהי שרציתי ממש לעשות אצלה תוכנית ייעוץ, שתלווה אותי, והמחיר היה אסטרונומי, עוד למצב הזה של קורונה, ולמצב הזה שאני כרגע מפרנס, והלכתי איתי עד הסוף. זאת אומרת, אני ממש זוכר אותך, מעיר אותך בלילה, אני אומרת, תקשיבי, זה המחיר, מה את אומרת? ואת אומרת, אני סומכת עליך. נכון. אמרת, אני סומכת עליך. הייתי צריך לשמוע את המילים האלה, כדי להכניס בתוך עצמי, לא משנה מה כמה כסף אני משקיע, והשקעתי הרבה כסף, אני הולך להחזיר את זה. וזו הייתה אחת ההחלטות הנבונות שעשיתי, כי זה מה שהקפיץ אותי באמת מהמקום הזה של שחקן שגם מטפל בפול פאוור, שנגמרה עוד הקורונה, שאני כבר לא חוזר אפילו לשחק. למייסד המרכז להעצמה אישית דרך תנועה וריקוד, ובאמת passion for action, זה מה שתכלס, הנה עכשיו נופל לי תובנה, שרציתי שיהיה לך, שאתה חייב כל אחד מאיתנו, את ה-passion for action. אם אין לי את ה-passion הזה, אני לא אעשה שום פעולה. ולכן אני חושב שבזוגיות ובעסקים, גם חייב להיות passion בין בני הזוג, ואקשן חייבת להיות פעולה, לא דיבורים, לכל הגברים פה שמקשיבים. נשים רוצות, תפעל, תקבע, תעשה, אל דבר באוויר, בא לי שיהיה לנו זמן זוגי, תקבע, תעשה. כן, ואני אומרת לך תודה על כל פעם שאתה קובע לנו זמן זוגי, מסאז', יום ספא, יום כיף, מסעדה, אוכל טעים, מאוד חשוב. זה גם השיחות שלנו הן שיחות עלינו ולא על העסקים שלנו בימים האלה. זה טיפ סופר חשוב לכולם. לא לדבר על העסקים תוך כדי זמן זוגי. כן. מינונים. כן, מינון, הכל צריך איזון. אין פה, הכל צריך במינון ובאיזון, אבל להקדיש לכל דבר את הזמן שמיועד לו. ולא לערבב את הכל ביחד. רק ככה אפשר לנהל גם זוגיות מוצלחת וגם עסק מצליח. בפרק הבא אנחנו נדבר על כל מה שקשור לאותנטיות וחשיפה. אז יאללה, נתראה בפרק הבא. תצטרפו אלינו.